אל תגידו מה זה, פשוט תתחילו. יאללה. מדובר בגיא ויעל, חברים, אל תתבלבלו. גיא ויעל מרלי. כן, גיא ויעל מרלי, אני יודע שאתם רגילים לשמוע אותם במקצבים אחרים, אבל הנה הצד הקופץ שלהם. יש כזה, יש כזה. תעשו את זה בהופעה, חבר'ה, זה... כן. טיל. אנחנו עושים בחלק, כן, אבל זה שיר פן, כן. זה לגמרי. צריך. איזה יופי, איזה יופי. טוב, אני רוצה להגיד לכם קודם כל שאני מאוד שמח שבאתם. גם אנחנו. ממש. היה באמת כיף. היה כיף שבאתם, ואפילו בהפרש כל כך קצר. לגמרי. עוד חודשיים שוב, אין בעיה. חודשיים שוב, עם עוד. אתם גם ככה באלבומים של שמונה שירים, אתם גם ככה עוד חודשיים תציעו את זה, זה לא בעיה, זה כאילו עוד חודשיים, עוד איזה דיסק, נבוא. VIP עם מושיקו שטרן. VIP עם מושיקו שטרן. תוכנית הבידור של ישראל.